שלום לכולם, כאן שלומי קינן. לפני שממשיכים, זכרו לעשות סאבסקרייב לערוץ וללחוץ על נוטיפיקיישנס, זה עוזר לקידום הערוץ וככה גם תוכלו לדעת מתי אני מעלה תכנים חדשים. זה קורה כל שבוע, שבועיים בערך. כמו כן, אנא עשו לייק לסרטון בו אתם צופים עכשיו, זה מסייע מאוד לאלגוריתם של יוטיוב להפיץ את התכנים האלה הלאה לעוד אנשים שמעוניינים ואוהבים לראות את זה. לינק לתמיכה בערוץ, קישורים לפודקאסט קלאסי קינן, לקבוצות הרלוונטיות בפייסבוק, וגם, מומלץ במיוחד, הקורסים הדיגיטליים, נמצאים למטה בתיאור של הסרטון. בקיצור, עשו סאבסקרייב, עשו לייק, ותמכו בערוץ באמצעות הקישורים בתיאור של הסרטון למטה ביוטיוב. המשך צפייה מהנה. אנחנו במפגש שני על הקונצ'רטו השני לפסנתר של ברמס, וצריך אולי לעשות תקציר הפרק הקודם, אבל התקציר יכול להיות גם אנקדוטי. ברמס כתב לקלרה שומן, קצת לפני שהקונצ'רטו יצא לאור, בזמן שהוא עבד עליו, הוא כתב לחברתו, חברת הנפש, או אהובתו, תלוי איך רואים את זה. קלרה שומן, הוא כתב לה שהוא הלחין קונצ'רטו קטן, ועם סקרצו פצפון. זה הומור ברמציאני, וכבר קלרה שומן הבינה את ההומור, כי סקרצו פצפון זה נשמע מאוד חשוד בתוך קונצ'רטו. בתוך קונצ'רטו בדרך כלל אין סקרצו בכלל. אז מה זה סקרצו פצפון בתוך קונצ'רטו? אז כן, הקונצ'רטו הוא אמרנו, הוא ענק, אני צריך שני מפגשים בשביל לדבר על קונצ'רטו. זה קונצ'רטו עצום, זה יצירה של 50 דקות עד שעה, יותר גדולה מסימפוניה, 4 פרקים, כולל סקרצו, לא פצפון בכלל, סקרצו עצום וגדול, אחד מהמסיביים שיש. אז זה היה באמת הומור ברמסיאני מול קלרה שומן, אבל אני התחלתי באמת באנקדוטה הזאת, כי היא חשובה לבחינה שלנו של שאר פרקי היצירה, ואני עשיתי גם בפעם הקודמת התייחסות קלה לזה, ואנחנו נתחיל מזה. הפרק הראשון, כזכור, התחיל בברמס, נזכר, מאזכר באמת בציטוט קטן, יצירה מוקדמת שלו, אחת משתי הסרנדות התזמורתיות, שתי היצירות התזמורתיות בעצם הראשונות שלו, אחרי הקונצ'רטו לפסנתר הראשון, יצירות שהן חשובות לברמס, ולכן הוא מאזכר אותן, יש להן, לא סתם הוא מתייחס אליהן. אז אנחנו רק בשביל באמת להיזכר, בפעם הקודמת שמענו את הפתיחה הנפלאה של הקונצ'רטו, בואו נזכר, הקרן, זה הכלי המוביל פה, בפתיחה של הקונצ'רטו, הפרק הראשון, מה ששמענו פעם הקודמת. הקרן היא הכלי המוביל, כלי שברמס מאוד אוהב. זה אחד מכלי הסולו החשובים ביצירה. גם הצ'לו, אנחנו נשמע אחר כך. אבל שימו לב מה קורה עכשיו. הפרזה הבאה שעונה לפתיחה הזאת של הקרן והפסנתר. זה. בתוך ההקשר המחמם, מרומם לב הזה של הקונצ'רטו, באמת צריך לבודד את זה טיפה מהרגש שיש כאן. שימו לב עוד פעם לכלי הנשיפה מעץ. ועכשיו בואו נשמע את הסרנדה של ברמס. הסרנדה מספר 2, בפרק הראשון שלה. ברמס עושה אלוזיה מכוונת לכאן, והוא גם יודע שקלרה שומן תבחין בזה. כי היצירות האלה, קלרה שומן מחוברת אליהן. כשנשמע את הסרנדה השנייה, אני אסביר מדוע קלרה שומן זיהתה את הציטוט מהסרנדה כבר בתחילת היצירה. וזה היה חשוב לברמס בתקשורת הקטנה שלו פה עם אהובתו, חברתו, קלרה שומן. כי יש להם פה תקשורת, וזה נהדר, ואנחנו נעקוב אחרי זה, ונשמע גם מוזיקה שקשורה לזה, גם שאלה. אז זה הדבר הראשון, כך התחלנו בפעם הקודמת, הפרק הראשון, המאוד מסיבי, כמעט 20 דקות של הקונצ'רטו, שמענו עכשיו את פתיחתו. הפרק השני הוא הסקרצו, אותו סקרצו ידוע, וזה הפרק שאנחנו נשמע עכשיו, אבל לפניו אני באמת רוצה להשמיע את הסרנדה שקשורה אליו, כי גם כאן ברמס מתייחס לסרנדה אחרת, לסרנדה השנייה שלו, ושתיהן הולחנו באותו הזמן בעצם. אז יש פה כבר התייחסות שנייה
לאחת הסרנדות המוקדמות של ברמס, התייחסות מאוד מאוד מעניינת, שימו לב, הפרק השני, אותו סקרצו של הקונצ'רטו, מתחיל ככה. אנחנו כבר מבינים, זה עתיד להיות מסיבי, אבל שימו לב לפרזה הראשונה. הדבר הזה הוא ציטוט ישיר של פתיחה של הפרק השני הנפלא של הסרנדה הראשונה. פשוט ציטוט. אז כשאנחנו נשמע את הפרק של הקונצ'רטו, אנחנו עכשיו יודעים שיש פה איזושהי אלוזיה של ברמס לעצמו. אבל הוא, המסר שלו כאן, הוא כנראה מסר פרטי. זאת אומרת, אני עוד אגיד מה אני חושב שהוא ניסה להגיד כאן, גם בהתייחס למה שקורה בהמשך, כשנשמע את המוזיקה, כי אנחנו צריכים באמת לשמוע את המוזיקה, יש המון מה לשמוע היום, ואין מספיק זמן. אז אותה סרנדה נהדרת, מתחילת הדרך של ברמס, ברמס המאוד מאוד צעיר, מלחין את הסרנדות האלה, תוך כדי הקונצ'רטו הראשון לפסנתר שלו, שנכשל, נכשל בעיני ברמס, זה היה כישלון מהדהד, הסרנדות דווקא הצליחו. היצירות האלה הקטנות של ברמס, שתי הסרנדות המוקדמות, כל כך מומלצות. זה משגע. אפשר לקרוא לזה ולס, אם נרצה. זה כל כך ענני וכל כך יפה. ולא פלא שהיצירות האלה של ברמס מאוד הצליחו, כשהיה צעיר מאוד בן 20. הקונצ'רטו לפסנתר, המסיבי, הגדול, הכבד, ממש לא, הקהל לא התחבר, את זה מאוד אהבו. ההקלטה הנהדרת שאנחנו שומעים. הפרק הזה של הסרנדה נקרא סקרצו. כמה זה יפה. הרגע הזה נהדר. כשאני שומע את היצירות האלה של ברמס, אני אומר לעצמי, כל כך חבל שאין יותר כאלה, שהוא מלחין באמת שלא רצה להיות קל, אף פעם כמעט. ברגעים האלה הוא נהדר. וכששומעים את זה גם מבינים את החיבור הבאמת עמוק, גם אישי, גם האישי, החברי, בין ברמס לדבוז'ק. וגם במוזיקה הזאת, ידו של איש פולקלור אחר, יוזף יואחים, הכנר, חברו הטוב של ברמס, שגם הציג אותו למשפחת שומן, הוא היה מבוגר ממנו בשלוש שנים. והיה שותף, הנחה אותו בקומפוזיציה של היצירות בתקופה הזאת, וכמובן רוברט שומן עצמו. וזה הסיפור המעניין שקרה שם. הקונצ'רטו הראשון לפסנתר של ברמס, רוברט שומן באמת היה המנטור שקידם את היצירה. הוא כתב מאמר על ברמס, שמאמר זה שמאמר מאוד מפורסם, שמהלל את ברמס בתור הגאון, באמת הגאון, כך זה היה כתוב, הגאון הבא של המוזיקה. צעיר באמת בן 20, וברמס כאדם, אנחנו יודעים, לא היה הטיפוס שיכול להתהדר בעצמו בנוצות כאלה. הוא לא היה שחצן יהיר או... הוא לא היה הטיפוס. אבל בכל מקרה, כן, בדיעבד אנחנו יודעים שגאון גדול הוא כן היה במוזיקה. ושומן מאוד קידם את הקונצ'רטו הראשון לפסנתר, שוב, אמרנו, יצירה גדולה, מאוד מאוד מסיבית, מאוד קשה לנגינה וביצוע, שלא הצליחה. ברמס לקח את זה, באמת, הנה, יונה כתב, הכותרת של אותו מאמר של שומן, מאמר מפורסם, הוא קרא לברמס נשר חדש בשמי המוזיקה. אז באמת, לאור זה, שיוצא כזה מאמר בעיתונות
הגרמנית, ואז היצירה זוכה לכישלון של אותו נשר חדש, התחושה היא בטח ודאי מאוד קשה. ברמס, כמו ברמס, ובאמת צריך להיאמר לזכותו שהוא לקח את זה באופן הכי רציני שאפשר, והחליט שהוא צריך ללמוד יותר טוב כנראה איך לכתוב יצירות תזמורתיות. צריך לזכור, הקונצ'רטו הראשון לפסנתר שלו, זו היצירה התזמורתית הראשונה שהוא הלחין. תזמורתית. עם תזמורת. אז בשביל ללמוד ולתרגל יצירות תזמורתיות, הוא לא קפץ לסימפוניות, אמרנו. ברמס היה מאוד, מאוד שמור בעניין הזה. לקח לו עוד 20 וכמה שנים להלחין סימפוניה סוף סוף. אז הוא הלחין את הסרנדות. והיצירות הקלות האלה שלו באמת העלו אותו למסלול של תהילה בהמבורג. הצליחו, בניגוד לקונצ'רטו, חוויה מתקנת. וכנראה שזו הסיבה שהוא קורץ כאן לקלרה שומן שליוותה אותו הרי גם אז, בכל התהליך של ההיכרות שלו עם שניהם, עם רוברט שומן ואיתה. ההלחנה של הקונצ'רטו בעידודם, ההלחנה של הסרנדות בעידודה, היא היחידה שמכירה את זה, בזמן שהקונצ'רטו השני 22 שנה אחר כך עולה, ומזהה את הציטוטים, ומזהה את האלוזיות הנפלאות האלה. משמאל רוברט שומן, באמצע קלרה, מימין ברמס הצעיר. נדבר עוד הרבה על קלרה היום. ואנחנו שומעים, חזרנו להתחלת הסרנדה עם אותו ריף קטן, אותה פרזה שמתחילה גם את הפרק של הקונצ'רטו. וכל כך יפה. שוב, מי שמתלהב מהמוזיקה ששומעים עכשיו, ויש מה להתלהב, אנא, תקשיבו לזה, הסרנות האלה הן יפות. אז ברמס באמת בהתחלה הלחין אותן לשמיניה, אפשר לנגן אותן עד היום, מנגנים אותן גם בגרסה של שמיניה, אחר כך לתזמורת קאמרית, ובסוף לתזמורת סימפונית, זו הגרסה שאנחנו שומעים עכשיו. אבל כדרגם של סרנדות, גם אלו של מוצרט, ניתן היה לנגן אותם בהרכבי כלים בכל מיני גדלים, שזה מצוין גם לתפקוד של יצירות כאלה, שאמורות להיות יצירות שמנוגנות באירועים, בכל מיני הרכבים כלים. אז גם גרסת השמיניה מאוד מפורסמת. ואם שמענו עכשיו שוב, בפעם האחרונה, את אותה פתיחה של הסרנדה ושל הפרק הרלוונטי בקונצ'רטו, אותו סקרצו. עכשיו שימו לב, אמרנו, הפרק הזה של הסרנדה נקרא סקרצו. אנחנו מכירים פרקי סקרצו של בטהובן, של אחרים. זה פרקים רועשים, פרקים מהירים. זה מהיר? זה רועש? אבל ברמס, זה הסקרצו שלו. אז באמת ברמס, חסר הניסיון, קרא לפרק הזה סקרצו, ואז קיבל על הראש כבר לאורך כל היצירות שלו, שיצא לו שם של כזה, שאיננו יודע להלחין סקרצי, סקרצי זה סקרצו ברבים, שהוא באמת נמנע מלהלחין סקרצי, סימפוני. הסקרצו הזה הוא אכן, הוא יפהפה בתור ולס, הוא לא כל כך סקרצו באווירה ובאופי. סקרצי שוב, זה פרקים מהירים מאוד מסיביים בדרך כלל, זה שיא השיאים של, של הקצב ושל הרעש, זה לא היה כזה, והפרק הזה כאן נקרא סקרצו, באמת. אז בואו נזכר, הדבר מצוטט, נכון אמרנו, הפתיחה של הפרק זה
של הסקרצו, של הסרנדה, הפתיחה של הסקרצו, של הסקרצו הקטן, הקטנצ'יק, שהוא גם כתב לקלרה שומן עליו, של הקונצ'רטו, היא זו. זאת אומרת, זה אותם תווים, אבל איך זה מנוגן? אז עכשיו, רציתם סקרצו? קבלו סקרצו. ההומור הברמסיאני, ושוב, הוא קורץ כאן לקלרה שומן, שהיא היחידה שמבינה את הבדיחה. היא מכירה את היצירה הזאת מלפני 22 שנה, והיא יודעת שזה היה סקרצו, והיא יודעת שזה חרה מאוד לברמס, שצחקו עליו, על הסקרצו. אז הוא קורא לזה ומצטט מאותו הסקרצו, וזה נהדר, ואנחנו עוד פעם נראה את שניהם מתקשרים פה במוזיקה, גם בהמשך היצירה. הניתוח מעט של הפרק, רק שנבין מה אנחנו שומעים, סקרצו באמת ענק ומסיבי, בקונצ'רטו לפסנתר אין סקרצי, זה ברמס המציא פה גלגל, גם קונצ'רטו בין ארבעה פרקים, הפרק שהוא הוסיף לבנייה של קונצ'רטו, בדרך כלל הוא שלושה, זה הסקרצו הזה, הפרק השני, וזה באמת, הוא לא נקרא אפילו סקרצו, מבחינת איך שהוא נקרא בתוך היצירה, הוא כתב לקלרה שומן שזה סקרצו, בגלל שבאופיו הוא סקרצו. אבל הפרק, פרק מאוד ארוך של כמעט 10 דקות, שבנוי בצורת סונטה, נושא ראשון, נושא שני, פיתוח, ובפיתוח הפיתוח פה מעניין, כי הוא עדיין קורא לזה סקרצו. אז אם אנחנו זוכרים, במבנים הקלאסיים, יש סקרצו, ואז חלק באמצע שנקרא טריו, ואז עוד פעם סקרצו. זאת אומרת, זה צריך להיות צורת ריקוד, שהם רוקדים בהתחלה ריקוד אחד, ואז ריקוד אחר באמצע. ברמס עושה פה מין משמש, צורת סונטה, ואת שני העניינים האלה של סקרצו עם ריקוד, בשביל שהדבר יישמע כמו סקרצו. זה נהדר. הנושא הראשון באמת מזכיר את הדבר הזה ששמענו עכשיו מהסרנדה. וחוזר לנו כמו שהוא כמה וכמה פעמים, נושא מאוד חזק. הוא חוזר גם בחלק הפיתוח שמגיע לטריו, וברור שאנחנו הגענו פה למשהו חדש איתו, ובסוף חוזר שוב. אז ממש בדרך שהצגתי, איפה זה חוזר, ברור לנו שאנחנו בעולם הזה של צורות הסונטה הקלאסיות ההם שבטהובן. אבל עדיין יש לנו פה את הטריו באמצע. זאת אומרת, אמרתי, development trio, הדבר הזה, באמצע שאנחנו נכנסים כאילו לחלק הפיתוח, זה כאילו חלק פיתוח, ואז זה עובר למוזיקה שונה לגמרי, עם קצב שונה לגמרי, שמתפקד בעצם כמו טריו בתוך סקרצו, לא צורת סונטה. עולם אחר, שלא היה קשור, וזה בעצם הטריו. אז יש לנו פה סקרצו, טריו, סימפוני לכל דבר, נמצא בתוך קונצ'רטו לפסנתר, וזה די מדהים. בואו נשמע את הפרק, ונזכור שזה מתחיל, הכל נולד מציטוט מאותה הסרנדה, אבל אופי הפרק בסרנדה, אותו ולס נעים ונהדר, הפוך כמעט מאופי הסקרצו הסימפוני, כי לכאורה זה עם הפסנתר אובליגטו. בואו נשמע, זה נהדר, גם הפסנתרנות פה של גיללס, אני אראה איזה הקלטה הזאת. נושא ראשון. שים לב, עכשיו אנחנו עוברים לנושא שני. נושא שני, ברמסיאני, נפלא. אנחנו באים לשמוע את ברמס בשביל הרגעים הכל כך יפים האלה. והפסנתר והתזמורת באינטראקציה כל כך יפה פה. פסנתרנות קשה מאוד, אמרנו את זה כבר בפעם הקודמת. אולי לא מבחינים למי שאיננו פסנתרן כמה היצירה הזאת היא וירטואוזית עד אימה. ואני חוזר ואומר,
ההקלטה הזאת של גיללס ויופום היא חד פעמית. ביופיה אני אשמיע היום קטעים מאוד הקלטה, גם נפלאה, חדשה, אבל זאת קלאסיקה נהדרת פשוט. חזרה לנושא השני עם הפסנתר. ואנחנו שומעים רמיזה לנושא הראשון, הנושא של הסרנדה. ואז ברור, הנושא הראשון חוזר. אמרנו, ברמס יודע את המעברים האלה. סקרצו, סקרצו. נושא שני, שוב, הנושא הברמסיאני, הכל כך יפה הזה. תראו איזה מטעמים הוא עושה ממנו, כשהפסנתר נכנס. שומעים כל ה... אלה וריאציות על המוטיב הראשי. זה אזכורים קטנים של מוטיב שפותח את הפרק ופותח את הסרנדה. ושימו לב עכשיו, אנחנו נכנסים לחלק הבא, מה שאמרנו, ברמס עושה פה מין תרגילון. הוא בונה את זה כאילו שזו צורת סונטה. היה לנו נושא ראשון, נושא שני, נושא ראשון, נושא שני. אקספוזיציה, מה שנקרא. עכשיו אנחנו נכנסים למה שנשמע באמת כמו חלק פיתוח, אבל הפרק הוא סקרצו. אז צריך להיות פה חלק הטריו, לא חלק פיתוח. אנחנו נכנסים עכשיו למשהו שבאמת נשמע כמו הפיתוח של הנושא. אנחנו כבר מכירים את הנושא, שימו לב. אז נכנסנו לחלק פיתוח נהדר ומאוד מאוד סוער, ולא לחלק הטריו שצריך להיות בסקרצו בטובן. תכף הטריו יגיע. ברמס עושה פה את התרגילון הקטן הזה. פיתוח, שימו לב, הנושא השני נכנס עכשיו על הנושא הראשון. כך חלק פיתוח סימפוני או של קונצ'רטו צורת סונטה, חלק פיתוח נשמע ככה, נהדר. ושימו לב איך הטריו נכנס עכשיו, הטריו נכנס והעולם מתהפך, כל הקצב משתנה, הכל משתנה לגמרי. One, two, three, four, five, six, one, two, one. הכל השתנה לנו. נכנס לנו פתאום חלק טריו, וכששומעים את הדבר הזה ואת אומרים, כמה הומור היה לברמס שהוא כתב לקלרה, הלחנתי קונצ'רטו פצפון עם סקרצו עוד יותר קטנצ'יק ופצפון. קשה לדמיין משהו יותר גדול מזה. אנחנו עדיין עכשיו בתוך אותו חלק פיתוח נהדר, אותו חלק טריו, והפסנתר מנגן פשוט את המוטיבים של ששמענו עכשיו בהתחלת הטריו, בעצם את המוטיב החדש הזה של אמצע הפרק. ואנחנו נחזור בסקציה האחרונה במה שמקביל לרקפיטולציה בעצם שוב לנושא הראשון והשני בצורת הסונטה. רגעים נפלאים. Thank you.
פה זוכרים. שימו לב לאיזון החוזר, האינטראקציה בין הפסנתר לתזמורת. הקונצ'רטו הזה, לכל אורכו, הפסנתר והתזמורת, הם שותפים מלאים, הם לא יריבים, הם לא מתחרים אחד בשני. ושמענו עכשיו כמה דוגמאות נהדרות של השילוב הזה. ואנחנו כבר שומעים את האזכורים של הנושא הראשון, של הנושא הראשי מגיע, אותו הנושא של הסרנדה, נכון? ותכף הוא יגיע במלוא הדרו, בחלק שהוא למעשה הרקפיטולציה של הפרק, הגענו. הנגינה הזאת לא תאמן, זה במה חשמי, לא יאמן. עושה שני. אנחנו זוכרים אותו. אז כן, ודאי שקלרה שומן, ודאי, אני לא יודע, היא לא סיפרה לי, אבל יש להניח שהיא הבחינה בהתכתבות הזאת של ברמס. אבל עד כה, זאת אומרת, עד כה באמת שני ציטוטים משתי סרנדות, הם פשוט מעלות באמת חיוך, אבל יש פה משהו הרבה יותר קונקרטי לגבי קלרה, וזה הפרק הבא של הקונצ'רטו, הפרק השקט, שממש מתייחס אליה, ו... צריך להבין מזה אולי מה ברמס הרגיש כלפי קלרה שומן, אני חושב, מהמוזיקה הרבה יותר טוב מאשר מלקרוא את ההיסטוריה, ותכף אנחנו נשמע. קרצו הקטן, הקטנטן, מהקונצ'רטו עוד יותר קטן, של ברמס. וכן, הרצון למחוא כפיים בסוף הוא נכון, היה מקובל למחוא כפיים אז בסוף כל פרק. לא סתם הדברים האלה מסתיימים בכזאת התלהבות. זה הרגל קצת מגונה של המאה ה-20 שהחליטו לבטל את זה. זה המלחינים תכננו שימחאו להם כפיים בסוף, לכן זה גם כתוב כך. בכל מקרה, קלרה שומן הייתה באמת ילדת פלא. אם יש אישה במוזיקה של המאה ה-19 שאני מעריץ זוהי. בגיל 14 היא הלחינה את הקונצ'רטו של הפסנתר שלה. זו קלרה הצעירה. בעלה לעתיד, רוברט שומן עזר לה. אחר כך היא עשתה רוויזיות לקונצ'רטו, והוציאה משם את כל מה ששומן הכניס, ושחררה אותו בגיל 16 לביצוע הבכורה, או יומיים לפני יום הולדת ה-16. קונצ'רטו נפלא, באמת נפלא. הסיפור של מדוע אחר כך היא לא מלחינה יותר, הוא באמת שנוי במחלוקת. יש הרבה מאוד דיונים כאלה מהצדדים האולי פמיניסטיים של הדבר, אבל דווקא קלרה שומן עשתה קריירה מדהימה ומזהירה ומבריקה בתור פסנתרנית. לא היא הייתה האישה שלא נתנו לה לעבוד, נגיד כך, היא לא מתאימה למשבצת הזאת. והיא כנראה לא רצתה להמשיך להלחין כי היא העדיפה לנגן, היא העדיפה להופיע, להיות פסנתרנית קונצרטים. בכל מקרה, הקונצ'רטו הראשון הזה שלה, ברמס מכיר אותו, ברמס מכיר אותו מצוין. בואו נשמע את הפרק השני מתוכו, הקצר והנפלא, שהפרק כתוב בסך הכל לפסנתר, וחשוב מאוד, לצ'לו. הקונצ'רטו לפסנתר של קלרה שומן, פרק שני, מוזיקה כל כך יפה וכל כך אבל ש... נשים לא הלחינו אז יותר. נראה את ההקלטה. אני
לא פלא ששניהם התאהבו בה. פשוט לא פלא. נכון, הייתה גם פאני מנדלסון. הייתה גם אלמה מאלר, היו כמה נשים. אבל אני הכי מעריץ מאלה את מה שאני שומע עכשיו. אני משמיע את הפרק השני של הקונצ'רטו של קלרה שומן, למרות שלדעתי השלישי הוא המרשים. ממליץ לכם מאוד לשמוע את כל הקונצ'רטו בקצרצר. קונצ'רטי מהתקופה הם לא ארוכים כמו ברמס, בדרך כלל זה 20-30 דקות. ברמס פה מגזים ומלחים קונצ'רטו של שעה. אבל הקונצ'רטו של קלרה שומן הוא בערך 20 דקות, והפרק השלישי שלו גם נהדר. אבל ברמס מתייחס לפרק הבאמת יפהפה הזה. ושימו לב, עד עכשיו זה רק פסנתר, זה קונצ'רטו, יש תזמורת, היא יושבת ולא עושה כלום, רק פסנתרנית קלרה מנגנת. וכשמשהו אחר נכנס, באופן מאוד מעניין, זה לא תזמורת, אלא רק לי אחד. כשמשהו נכנס ומלווה את הפסנתר כאן אצל קלרה, היא בחרה שזה יהיה רק צ'לו. משוגעת נעורים כנראה שגיל 14, כי מלחינים בוגרים לא מעיזים לעשות את זה בתוך קונצ'רטו. כלי אחד בודד נכנס רק בתוך פרק שלי. אבל זה עובד כל כך טוב פה. תכף נשמע את הכניסה הזאת. והנה הצ'לו. מי שמכיר את הקונצ'רטו של ברמס ואת הפרק שאנחנו עתידים לשמוע, מבין מדוע אני משמיע את זה. זה ספוילר. אבל כן. אחרי שרוברט שומן באמת ניסה להתאבד, כנראה היו לו בעיות פסיכיאטריות שהלכו והתגברו, ברמס וקלרה הפכו להיות באמת אנשים מאוד מאוד קרובים. היא הייתה מבוגרת ממנו ב-14 שנה, והיחסים ביניהם לפי מיטב ידיעתנו נותרו אפלטונים. היא גם אמרה תמיד שהיא אוהבת אותו כמו בן, אז כנראה זה מה שהיא הרגישה. מה שברמס הרגיש כנראה היה קצת יותר מורכב. יונה צודק, יונה כותב שגם לברמס היה יחד מיוחד לצ'לו. שתי אסונות לצ'לו, ובכלל בתזמורת, נכון, ותכף אנחנו נראה את זה. זה סיום יפה זה. שימו לב לאיך הפסנתר מצלצל, איך הסיום הזה נשמע, איך הפרק התחיל. כי אני נאלץ לעצור את זה, כי עכשיו זה מתחלף לפרק הבא, באמת בלי הפסקה, אבל קונצ'רטו נהדר של קלרה שומן. קונצ'רטו, באמת, קונצ'רטו מגיל מאוד צעיר שלה, שברמס היה בן שנתיים כשהלחין אותו, אבל עדיין, ברמס מכיר את זה. ברמס ודאי שמכיר את זה. והפרק הבא של הקונצ'רטו שלו, אנחנו נשמע רק את חלקו, זה פרק באמת מאוד ארוך, פרק של רבע שעה, פרק שקט, אני אשמיע רק חלק ממנו, אבל בואו נשמע, זה מתחיל ככה. עם צ'לו. כשהצ'לו נכנס אצל קלרה שומן, היא
הוא מדבר איתה. עכשיו זה נהיה יותר ברור כשהפסנתר נכנס אצל ברמס. כמו שקלרה שומן לקחה המון זמן עם פסנתר לבד ואז נכנס הצ'לו, ברמס מתקשר איתה ונותן לצ'לו המון זמן ורק אז נכנס הפסנתר. וכשהפסנתר נכנס, הוא נכנס באופן שמזכיר מאוד את כניסת הפסנתר אצל קלרה שומן גם. בואו נזכר, אצל קלרה שומן הפסנתר מתחיל כך. ובפרק של ברמס, כשהפסנתר נכנס, אחרי באמת 3 דקות של צ'לו, כניסה מהיפות שיש. אז יש פה כבר כמה וכמה הקשרים נהדרים של ברמס עושה אלוזיות גם לעצמו, גם לקלרה. בואו נשמע לפחות את פתיחת הפרק ואת סיומו, החזרה לצ'לו, כי יש עוד דבר חשוב של ברמס. הפרק הזה באמת היה כל כך חשוב לו, שהוא גם הפך אותו אחר כך, את הרעיון ממנו, לשיר, שגם אותו אני רוצה שנספיק לשמוע. אז בואו נשמע את פתיחת הפרק, את קטע הצ'לו הנהדר ואת כניסת הפסנתר. אפשר רק לדמיין מה קלרה חשבה כשהיא שמעה את זה וזיהתה שזה מכוון אליה, שיש פה מסר נסתר פרטי כזה ביניהם. נהדר. כמו שיונה כתב, לברמס היה יחס מיוחד לצ'לו, גם לצ'לו וגם לקרן. זה שני כלים שברמס מאוד אהב. גם המוזיקה לקרן שהוא הלחין, למשל שלישיית הקרן, זו אחת מיצירות הקאמריות החשובות שלו, וגם הקטעים של הקרן ששמענו בפעם הקודמת, בפרק הראשון של היצירה, הקרן היא הכלי האובליגטו לצד הפסנתר, כלי מאוד חשוב. הפרק הזה, אנחנו כבר בסולו צ'לו מאוד מאוד ארוך, וזה נכון. הצ'לו בפרק הזה הוא כלי אובליגטור החשוב מאוד לצד הפסנתר, וגם נכון שברמס בשני הכלים האלה ניגן כילד. זה כלים שהוא כנראה מאוד אהב, וזו הסיבה. על פסנתר, על קרן ועל צ'לו, זה כלים שעליהם הוא ניגן. והפסנתר עדיין לא נכנס, הסולן עדיין לא כאן. כמו שאצל קלרה שומן, 3 דקות הצ'לו לא נכנס, כאן 3 דקות הפסנתר לא נכנס. ושימו לב איזה כניסה יפה באמת, של סוף סוף הסולן מגיע. עכשיו, שימו לב, הפסנתר. כל כך רומנטי. אז שוב, ההקלטה הנהדרת שאנחנו שומעים היא זו. ומקוצר זמן, אני לא אוכל להשמיע את כל הפרק הנהדר הזה, אבל באמת ארוך, 15 מעט יותר. אבל אני באמת ממליץ, אחרי הרצאה, או מתי שיש לכם קצת זמן, פשוט, לכו לספוטיפיי או לכל מקום אחר, האזינו. פרק נהדר. אבל חלק מהעניין, אני גם רוצה להראות משהו מאוד חשוב שהיה לברמס.
בהקשר של המוזיקה, של הפרק השלישי של הקונצ'רטו. הוא אחד מהשירים, ברמס הרי הלחין גם לידר, הלחין שירים, דיברנו על ה... שמענו אחד מהם את השיר הארס, לפני כמה הרצאות. אז הלידר של ברמס הם גם נכסי צאן ברזל של הסוגה, ברור, ואחד מהידועים שבהם, ואחד מהבאמת חשובים שבהם, מבוסס גם הוא על הפרק הזה. זאת אומרת, ברמס כל כך אהב את הרעיון של הקו הזה. שכאן הוא לא טרגי במיוחד, אבל הוא מאוד מרגש. גם כשהוא מגיע עוד פעם בפרק, הוא מרגש לא פחות כשהוא מגיע כאן בסולם אחר. וכשהוא מגיע שוב, הוא מרגש אחי. אז ברמס אוהב מאוד את הקו הזה שלו. שאחר כך הוא באמת הלחין, פשוט לידר, נפלא. אנחנו נשמע את הביצוע של ג'סי נורמן, אני גם אראה את המילים. באמת מעניין מה קלרה חשבה על זה. להפוך את הפרק הזה לשיר כאלה המילים שלו. עדיין, שיר נהדר. מטילדה, תודה רבה. כתבה, כל כך נעים לשמוע יצירה יפה ונעימה. תודה. אנחנו שומעים, תכף אני אחזיר את המילים. זו הקלטה. אנחנו שומעים, זה הקו הזה של הקונצ'רטו. שיר אהבה מאיזשהו סוג. יש להודות.
הפרק האחרון של הקונצ'רטו, אחד מהמלבבים של ברמס והמלבבים בכלל בספרות של, של הרומנטיקה לדעתי. ולדעתי גם ברמס פה פשוט אומר, אני עכשיו רוצה לעשות פאן, משהו כיפי, ומתכתב פה בכלל עם מוצרט, לדעתי האישית. עד כדי כך זה פרק מקסים. ובאמת לסיים קונצ'רטו כל כך גדול ומסיבי בפרק שנשמע לא מסיבי, אבל הוא כן מסיבי. הוא קשה לנגינה, הוא וירטואוזי, הוא עצום כמו כל האחרים, הוא גם ארוך, אנחנו נשמע אותו 10 דקות, יש לנו עוד 10 דקות היום, נשמע את הפרק הזה. יש בו כמה מוטיבים, אבל אחד מהם הוא המוטיב העיקרי, ואנחנו נעקוב אחרי הווריאציות שלו. מקוצר זמן, אני לא אראה את זה לפני, אני פשוט אשמיע, ותוך כדי ההזנה אני אגיד מה אנחנו שומעים. הנושא הראשון שנשמע את הווריאציות עליו לכל האורך. קריצה מוצרטית יש פה. בחמידות הזאת. ושימו לב האינטראקציה בין הפסנתרן לתזמורת, השילוב ביניהם, שהם לא מתחרים בכלל. ואם אתם שמים לב בצליל, אני משמיע עכשיו הקלטה אחרת, הקלטה יותר חדשה, שמקפידה גם על כלי התקופה, וזה פשוט מאוד מרענן, הקלטה באמת נפלאה, ופרק מהסוג הזה למשל, באמת נשמע נהדר, אנדריאס שיף, אני מאוד מאוד אוהב אותו. ובחרתי להשמיע את הפרק הזה, מההקלטה הזאת, כי זה קליל ונפלא. הצליל היותר קל הזה. אז שמענו פה כבר כמה נושאים קטנים, אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, אחד אחרי השליש, והשני אחרי השלישי. והנושא הראשון הוא עוד מעט יחזור, אבל עכשיו יש לנו נושא שני רציני. התכוננו, ועכשיו עוד נושא ברמסיאני, נהדר, רומנטי, יפה יפה. ושוב, הפסנתר והתזמורת, שימו לב ביחד, אחד מול השני. הפסנתר מלווה את התזמורת כאן. ואפילו הליווי הזה כל כך קשה לביצוע. ונושא נוסף, כמה נושאים קטנים וחמודים יש פה, וכולם מתנקזים בסוף לאותו נושא ראשון. ומוצג לנו נושא שלישי, מקסים לא פחות. כמה דמיון יש כאן בכל פיגורציה מחדש. הוא כל כך מרענן. ברמס יודע, הוא מסיים את זה בפרק כזה, את היצירה, ואז אין משהו יותר עולם. וחזרנו לנושא השני. הפסנתר מול התזמורת. ממש ביחד. אז שמנו לב, הנושאים הקטנים האלה כל כך משגעים כל אחד ואחד מהם ומשתלבים נהדר במרקם של הפרק, ועכשיו אנחנו מגיעים למשהו שנשמע כמו חלק פיתוח שמתבסס באמת על וריאציה על הנושא הראשון. זה יהיה מאוד מאוד בולט, אנחנו זוכרים אותו, שמענו אותו בהתחלה, הנושא הכאילו קראתי לא מוצרתי. שימו לב, זה מגיע עכשיו. שוב, הפסנתר מול התזמורת, מנגנים את הדבר הנפלא הזה ביחד. ומפתחים אותו. באמת, זה מתפקד כחלק פיתוח. וההקלטה שאנחנו שומעים היא באמת הקלטה מיוחדת עם כלי התקופה, ואפשר להבחין בצליל היותר קל ויותר באמת קטן של המיתרים למשל, של כלי הנשיפה ממתכת,
הכל נשמע יותר באמת פחות רועש, יותר אינטימי, ואפשר אולי להבחין יותר טוב בפסנתר מול התזמורת בפרטים הקטנים. אחת ואחת מהווריאציות על הנושא הזה יותר מרגשת מראותה, יותר יפה מראותה. עכשיו, כמו בשאר הקונצ'רטו, וגם דיברנו על זה בפרקים בסימפוניות של ברמס, בסימפוניות של ברמס שעברנו עליהם, ברמס יודע נהדר לעשות את המעברים בין החלקים האלה. עכשיו אנחנו עוברים מחלק הפיתוח לרקפיטולציה של הפרק, חזרה לנושא הראשון, שעכשיו מתעורר לנו כבר מפה, ברור, והמעבר הזה כל כך יפה באמת. האינטראקציה הזאת בין הפסנתר לתזמורת, נהדר. לנושא השני, הנושא הרומנטי. נשמע באמת מעט אולי צועני, ואנחנו נדבר על יוזף יואחים ועל הקונצ'רטו לכינור, אבל גם כאן השפעתו ניכרת, והמוזיקה הזאת כל כך יפה. לפני שמסיימים אני רוצה להמליץ על עוד כמה הקלטות. אנחנו שומעים היום את זו, ועכשיו אנחנו שמענו את זו בפעם הקודמת ובפרק של היום, בפרקים האחרים של היום. הקלטה באמת מאוד מאוד מומלצת. הקלטה נוספת, קלאסית, נהדרת, ממומלצת מאוד, זה זו, גם יונה דיבר אליה קודם, של פליישר וסל. למי שלא רואה ורק שומע, דיברתי קודם על גיללס ויוחום, זו הקלטה שאנחנו שמענו. ועכשיו אנחנו שומעים את אנדריאס שיף, שהוא גם מנסח על תזמורת כלי התקופה, וזה פרק שאנחנו שומעים עכשיו. ואני ממליץ מאוד גם על ההקלטה הזאת של פליישר וג'ורג' סל. היצירה הזאת באמת אין הרבה הקלטות טובות שלה לדעתי, כי היא מאוד קשה לנגינה, לנגינה כמו שצריך, ואני גם ראיתי אותה כמה פעמים בחי בקונצרטים, וזה אף פעם לא היה באמת טוב. פשוט כנראה מאוד מאוד מאתגרת. אז אלה באמת הקלטות מהטובות והמומלצות, מהטופ שיש. גם גרמו מומלץ מאוד כאן. אלן גרמו. עוד מרעננת. וגם צ'י ופרר. סיף, זה הפסנתר הזה. אפשר לשמוע כמה זה וירטואוזי, כמה זה קליל עכשיו, וכמה זה נחל. והגענו לקודש של הפרק. וריאציה האחרונה על המסע. אז זהו, כאן אנחנו באמת בעטיפה של הדיסק הזה, אנחנו רואים את ברמס בתחילת
התמונה הידועה שלו, לפחות בצורה שאנחנו מכירים את פניו עם הזקן האבות והידוע. אבל הוא רמס הצעיר, נראה קצת שונה. אבל זה ברמס, בתקופה של הקונצ'רטו, כבר אדם רציני, מכובד עם זקן, אבל חוש הומור היה לו, איזה יצירה נהדרת. הקונצ'רטו השני לפסנתר, תודה רבה רבה לכם. לפני שנפרדים, תנו לי לספר לכם על הקורסים הדיגיטליים שנמצאים כבר ברשת. קלאסי קיינן, הקורסים הדיגיטליים של שלומי קיינן. הקורסים מיועדים לחובבי מוזיקה מעמיקים שרוצים לדעת יותר. המפגשים מועברים בלשון בהירה וקלה, בלי צורך בקריאת תווים או השכלה מוזיקלית. השיעורים כוללים גם המלצות על ביצועים והקלטות של היצירות. בכל קורס יש שיעור פתוח אחד לצפייה ללא תשלום, מה שאומר שזה שווה, אפילו אם אתם לא רוצים לשלם עליהם, יהיה לכם שם תוכן לראות בחינם. הקורסים שכבר יש, באך, מוזיקה מגן העדן. אמדאוס, המוזיקה האלוהית של מוצרט. מבוא למוזיקה של ריכרד וגנר. בטהובן, העוצמה והיופי. וחדש, מאלר, המשורר הסימפוני. כל אחד מהקורסים האלה יותר מ-15 שעות, וכל הזמן מתווסף גם עוד חומר. הקורסים עצמם דינמיים, ואני מוסיף להם הרצאות נוספות ככל שאני בעצמי אורך אותם. אז זה כל הזמן גם משתפר ומשתדרג. מי שמעוניין לבדוק, הקישור נמצא בתיאור של הסרטון בו אתם צופים עכשיו. אני מזכיר לעשות סאבסקרייב, לעשות לייק, ואנחנו נשתמע בפעם הבאה.